ערב טוב לכולם, ברוך השם אנחנו ממשיכים בסדרה אורחות צדיקים. בשבוע שעבר דיברנו על ענווה ובשבוע שלפני דיברנו על גאווה והיום אנחנו מתחילים לדבר על מידת הבושה. כידוע לכם, בושה היא אחד המידות שמעידות שלאדם יש שכל. כשאתה רואה ילד עכשיו, ילד מתבגר, ילד קטן, בן 5, 6, 7, 10, אתה רוצה, הרבה רוצים לדעת אם יצא להם ילד חכם או ילד טיפש. באיזה קנה מידה נדע אם הילדים שלנו הם חכמים, הם לא כל כך חכמים. אחד הדברים שמעידים על חוכמה זה בושה. שרואים שהילד מגיל קטן הוא מתבייש, הוא לא צעקן, הוא לא מחפש, אתם יודעים, רעש וצלצולים, או שהוא עושה משהו לא בסדר, הוא משפיל את פניו, ורואים עליו שהוא אפילו נהיה אדום. זאת אומרת, יש לו את מידת הבושה בו, זה, כך יודעים שהילד הזה יש בו חוכמה. והמידה השנייה שמעידה על חוכמה, זה פחד. שהילד פחדן. מה פירוש פחדן? לא שעכשיו הוא מפחד מהצל שלו, כן? אני לא מדבר על כאלה. אני מדבר עכשיו שאומרים לו, תקפוץ מהער למים. הוא עושה חשבונות, מה אני אקפוץ, אולי סלעים, אולי יפגע לי הראש, אני אמשותק, מה אני עכשיו אעשה קצת רושם, ישוויץ, יקרה לי משהו, הוא פוחד, הוא לא משתולל בכביש, אומרים לו, סע, סע, תהיה גבר, לא, לא, חושב, הוא מחושב, אומרים לו, בוא, בוא, יש סמים פה, מיד הוא בורח, למה הוא יודע, חס וחלילה, אני יכול לגמור פה, חיים יכולים להרס לי כרגע, זאת אומרת, הוא ילד מחושב, הוא חי עם פחדים, בריאים, פחד מציל ממוות, פחד מציל מתאונות, ממחלות, מעוגמת נפש, מהרבה סבל. פחד זה דבר חיובי ביותר. אמרתי כבר הרבה פעמים בדרשות בעבר, אין שעה בחיינו ללא מוטיב הפחד. כל אלה שמייללים נגד הדרשנים שמדברים חזק ונגד התורה שהיא קשוחה והקדוש ברוך הוא שהוא קשוח, אני מציע להם לבחון את עצמם בעיניים אובייקטיביות ולהגיד לי אם יש שעה בחייהם שהם חיו ללא פחד. פחד מהטרור, פחד ממס הכנסה, פחד מאשתו, פחד מבעלה, פחד מהילד, פחד מהשכן, פחד מהבוס בעבודה, פחד מהמתחרה, פחד שלא יהיה כסף לשלם את המשכנתא, פחד ממחלות, כל כאב שיש בגוף ישר חוששים, אולי סרטן לא עלינו. פחד שיקרה משהו לילדים, הילד הוא לא חוזר בלילה, הטלפון שלו כבוי, מי יודע מה קרה, כל רגע יש פחד. אין רגע בחיים לא פחד. לכן, כל מי שבא ומיילל כשמגיע לדת, למה זה מפחיד, למה הדרשן מדבר קשה, למה יש עונשים, אני מציע לו להיות קצת יותר הגון ויותר ישר, להפסיק עם הבלוף ועם התירוצים. אין דבר בחיים ללא פחד, זה דבר אחד. לכן ילד שיש בו גם פחד וגם בושה הוא מועד לגדולה. לא בטוח שיצא ממנו משהו, כן? הכל תלוי איך מגדלים אותו. אבל חומר גלם טוב יש לך פה כבר. מה הראיה? אולי זה סתם סברה מה שאני אומר. מאיפה לנו לדעת שבאמת זה ככה? שימו לב, אמרו חכמים, השכל הוא הבושה והבושה היא השכל. בושה זה שכל. בושה שווה שכל, אדם חכם. שכל שווה בושה. רוצה לראות שכל? תראה איך הבן אדם מתנהג. יש בו בושה, יש לו עדינות, סימן שהוא חכם. סתם, צעקן, רשרשן, מרשרש בכל מקום, עושה רעש וצלצולים. זה נקרא בלשון הגמרא, איסטרה בלגינה, קיש קיש קריה. מטבע קטן בקופה, עושה הרבה רעש, כן? כי על אדם וחווה, נאמר, ויהיו שניהם עירומים. לפני שאכלו מעץ הדעת, לא היה בהם בינה וחוכמה, נכון? הסתובבו כמו שימפנזות, בלי בגדים. שימפנזה שמסתובבת בלי בגדים, היא מתביישת? לא. הזכר מתבייש? לא. הנקבה מתביישת? לא. ראיתם פעם בעלי חיים מתביישים לקיים את זממם ליד קהל? בספארי הם עושים חשבון למישהו, הנה עכשיו אחד מצלם. אין להם שום בעיה, אין להם חוכמה להבין, אה, לא נעים, לא צנוע. זה לא אנושי, הם לא אנוש.
כן? אז לכן, לפני שאדם וחווה אכלו מעץ הדעת, לא היה בהם שכל, לא היה בהם דעת. ממילא הם לא התבוששו, היו מסתובבים כמו בעלי חיים, עירומים. בשנייה שאכלו מהעץ, מה כתוב עליהם? ותפקחנה עיני שניהם, קיבלו שכל. וכן כל בעלי החיים בעולם, יש 2 מיליון סוגי בעלי חיים בעולם, רבותיי, 2 מיליון סוגים שמכירים אותם בשמות. ראיתם אי פעם בעל חיים עם בושה? שמתבייש להסתובב עירום, או שמסתובב לעשות כל מיני דברים ככה לא צנועים בפרסיה? אין כזה דבר. היחיד שיש לו בושה זה האדם. וגם היום בדורנו, לצערנו הרב, רוב בני האדם איבדו צלם אנוש. אין מה לעשות, צריכים להגיד את האמת, עם כל הכיף שבדבר. רוב בני האדם איבדו צלם אנוש, הם כבר לא מתביישים, נשים מסתובבות ברחובות ללא בגדים, גברים מתנהגים כמו בהמות גסות רוח. אנשים איבדו לגמרי צלם אנוש, בגלל המתירנות והחומריות וחוסר רת שמיים ובורות, אף אחד לא לומד תורה ולא לומדים ואין להם דרך ארץ ולא לומדים שום דבר. ממילא גדלו, לצערנו הרב, בצורה כמו שבעלי חיים גודלים, אכול ושתו כי מחר נמות. אין דין, אין דיין, בבתי ספר הכל הפקרות. אין שום מירה למורים, אין שום המורים בעצמם, איך שהם מתנהגים, השם ירחם. ומילא זה יש מצב של פריקת עול טוטלי. וכיוון שכך, שימו לב, אנשים לא מתביישים, מופיעים בסרטים בעירום, עושים דברים שאפילו הם לא חושבים, יום אחד הילדים שלו יראו אותי, היא לא חושבת, יום, עוד כמה שנים יהיה לי ילדים, הם יגדלו, הם ישבו עם החברים שלהם בכיתה, יראו להם עכשיו מה עשיתי בסרטים. אין שום גרם של בושה. להפך, אנשים עוד מפרסמים את זה בכוח, משלמים כסף שיראו את כל המעללים שלהם. באינטרנט או בפייסבוק, כל הדברים האחרים שאני כבר לא יודע את השמות שלהם, כל שבוע יוצא משהו חדש, כן? מה רואים מכאן? שאנשים הגיעו לצערנו הרב למדרגות של בהמות. כמובן לא כולם. יש ויש בכל מקום, כן? גם לצערנו יש אנשים שמסתובבים כיפה על הראש, מתנהגים גם כן כמו בהמות, לצערנו הרב. ולפעמים יש אנשים ללא כיפה על הראש, מתנהגים יפה מאוד, יש להם דרך ארץ, בושה, עדינות, נועם, נועם הליכות, נימוסים. כמו שאמרתי, יש ויש. אפשר להתווכח על הסטטיסטיקות, איפה יש יותר, איפה יש פחות. התורה אמורה לתקן את האדם. אדם שלומד תורה או שחי כביכול על פי התורה ולא מתקן את מידותיו, משהו יש לו דלי עם חור בתחתית. כל מה שנכנס משום מה לא נשמר. צריכים לבדוק מה, יש כאן איזה חור, צריכים לעשות סתימה יסודית, כי משהו כאן לא בסדר. זה לא ייתכן שאדם ילמד תורה, יבוא לשיעורים, ישמור מצוות, יעבוד כביכול, ילמד ספרי מוסר, יקשיב לדרשות וישאר אותו בהמה כמו שהיה. משהו כאן לא מסתדר. בדרך כלל רואים מיד, איך שאדם מתחיל לחזור בתשובה ומתחיל ללמוד תורה, תוך זמן קצר רואים בו שיפור אדיר. הישיבה תעיד, עברו אצלנו מעל 1,000 בחורים. חלק היו עם עבר פלילי, חלק היו מסוממים, חלק היו בהמות עלי אדמות, חלק היו סתם ליברלים שמאלנים, חלק היו סתם ארסים. חלק היו סתם חילונים רגילים. ומה נהיה מהם? כמעט כולם סיפור הצלחה אדיר. איזה מידות, איזה חוכמה, איך שינו את הלבוש, את הדיבור, את ההתנהגות, את הרגלי האכילה, הרגלי הלבוש, התנהגות בין אדם לחברו, אחר כך שמתחתנים, רואים איך התורה עדנה אותם. רואים את זה, אין פה מה, אי אפשר להתווכח עם מציאות. אבל מה? לצערנו הרב, לכל כלל יש יוצא מן הכלל. הקושייה היא על אלה שלמדו ולא נהיו בני אדם. קושייה חזקה מאוד, צריכים להבין, ועדת חקירה, מה קרה פה, כן? אומרים לך חז"ל, מידת הבושה היא גדר. שומר על הבן אדם. הוא מחיצת ברזל בפני כל העבירות. יש עבירות, זה שדה מוקשים. איך תנצל משדה מוקשים? צריך גדר, נכון? גדר מצילה בין האדם לבין המוות. אם לא יגדר, או שהוא קופץ מעל הגדר, הוא נכנס לשדה מוקשים, הוא מת. כי אדם עובר כמה עבירות בסתר, מה שהתבייש לפני בני אדם.
רוב בני האדם, לצערנו הרב, עושים את העבירות שלהם בסתר. מה שהם עושים בבית או בחדרי חדרים או בחוץ לארץ, הם לא יעשו בפני הקהילה, כן? הוא לא יעשה בבית הכנסת את מה שהוא עושה עכשיו בחדר סגור. וכן אמרו חכמים, בשעת פטירת יוחנן בן זכאי, התנא האלוקי, שהנשיא ישראל, בגיל 120, עמדו תלמידיו סביב למיטתו, בדקות האחרונות שנותרו לו בעולם הזה. אמרו לו תלמידיו, רבנו ברכנו, תן לנו ברכה לפני שאתה עוזב אותנו. אמר להם, יהי רצון שתהה מורה שמיים עליכם כמורה בני אדם. הלוואי שתפחדו ותתביישו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם פוחדים ומתביישים מבני אדם. התלמידים נדהמו, אמרו לו, עד כאן ותו לא? זהו? זה כל מה שיש בהמתחתך? זו הברכה? מכל הברכות שבתורה דווקא זה נתת לנו? לכאורה זה ספק כללה כאילו. אנחנו עד כדי ככה לפנים, שאתה מברך אותנו שנפחד מהשם כמו שפוחדים מהשוטר בכביש, או מהמצלמה על הרמזור, לכזה שפל הידרדרנו. אמר להם, הלוואי, הלוואי שלזה תגיעו. תדעו, כשאדם עובר עבירה אומר שלא יראני אדם, פוחד מבני אדם. וכל זה מפני שירא שיבוא לידי בושה. כל כך אדם פוחד מן הבושה, שרק לא יתפסו אותו בכלכלתו. לכן הוא כל הזמן עסוק בלדאוג מה יקרה אם אני אתפס, אם שמעו וישמעו וזה, וכל מיני סיפורים. וישוב מן העבירות מחמד שיתבייש מבני אדם. לא נעים לו, אנשים אומרים לו, תתבייש לך איך אתה מתנהג, אז כבר לא נעים לו בקהילה, אז הוא אומרים לו, תשמע, אתה מבייש אותנו. אז אין לו ברירה, הוא מתחיל להשתנות. כי מתוך שלא לשמה, בא לשמה. פוחד שיזרקו אותו מהישיבה. נתנו לו עזרה, נתנו לו עזרה שנייה, הוא כבר מבין, בעזרה השלישית מעיפים אותו. אז הוא מתחיל להשתפר. פתאום הוא קם בזמן, פתאום הוא מדבר יפה, פתאום הוא כבר לא מתנקל לאנשים חלשים, פתאום הוא מנקה אחריו את הצלחת. משהו פה השתנה. נכון שזה כל זה עכשיו עמדת פנים. אין לו ברירה, הסכין עכשיו על צווארו, האקדח מכוון לראשו, כן? אבל יש כלל, מתוך שלא לשמה, בא לשמה. מתוך שאתה מכריח את עצמך מהפחד מה יגידו בני האדם או ראש הישיבה מה יאמר, מתוך כדי כך תתרגל לעשות את הטוב, ובסוף תפחד ותתבייש גם מהשם. מתוך שלא לשם שמיים, מה זה מתוך שלא לשמה? התחלת לא לשם שמיים, לשם בני אדם. עכשיו עברת למעלה שאתה עושה לשם שמיים. תכף נראה, יש ארבע דרגות באדם המתבייש. ארבע דרגות של בושה. ארבע סוגי אנשים. אפשר לחלק אותנו לארבע מחלקות. ונראה מה טוב ומה פחות טוב וכו'. כן? המעלה העליונה במידת הבושה הוא שיתבייש לפני הקדוש ברוך הוא. כמו שנאמר, שימו לב, עזרה. פרק ת' פסוק ו', אלוהי, בושתי ונחלמתי להרים אלוהי פניי אליך. שומעים? זה פלא מה שכתוב כאן. עזרא הגיע, עזרא הסופר, אתם יודעים מי הוא היה? למה קוראים לו עזרא הסופר? אז כולם חושבים שהוא היה סופר סתם. היו אלפים שהם היו סופרי סתם. כל אחד בחזל ידעו לכתוב מה. כל תנא ידע לכתוב ספרי תורה, אז זה היה הכתב הרגיל שלהם, כולם כתבו בנוצה. כולם ידעו אותם את כל ההלכות, אז כל אחד שיש לו קצת יד טובה, היה יודע לכתוב, אז למה לא קוראים להם הסופר? למה לא קוראים רבי עקיבא הסופר, רבי שמעון בר יוחאי הסופר, רמב״ם הסופר? למה לאף אחד לא אומרים הסופר? למה לעזרא קוראים הסופר? לא בגלל שהוא היה יודע לכתוב, זה פשיט, אז הילדים ידעו. כל מילה שהיית אומר לו, הוא היה אומר לך על המקום כמה פעמים מופיע בתורה, בתנך, בפרק הזה, על המקום. כמה יש פעמים יש את האות הזאת בפרק הזה. היה לו מוח יותר חריף משל מחשב של היום. עזרא הסופר. לא סתם קוראים לו סופר, כי הוא היה אנשים שזבו היום נדהמים. שואל אותו, כמה פעמים אברהם מופיע בפרק? אומר לך את כל הפעמים. אם אתם מתפעלים,
יש כאלה אנשים בדורנו, לא אולי בדיוק ברמה של עזרה, אבל לא הרבה פחות, תתפלאו. שמעתי על אחד שבא להיבחן אצל הרב עובדיה, על איזה פרק בשס, גר צדק. אני חושב שהיה בן 16, אם אני זוכר נכון את הסיפור. הרב עובדיה שאל אותו, יכול להיות שזה היה רב אחר, אתם יודעים, הסיפורים האלה לפעמים מתחילים להתבלבל בהם, אבל העיקר העיקרון, לא משנה השמות. שאל אותו הרב, כמה פעמים המילה הזאת מופיעה בפרק? על המקום הוא אמר לו. אז היה ביניהם הבדל של פעם אחת. הרב אמר מספר מסוים, והוא אמר פעם אחת יותר. אז הרב אמר לו, פספסת באחד. אמר לו, לא, מכילה כבודו. הנה, זה מופיע פה רק בצורה קצת שונה. עד כדי כך. בן 16, גר צדק. אז זאת אומרת, רואים אנשים, אומרים, יש איזה אחד, קוראים לו הרב יהושע כהן, אומרים עליו, וגם יעידו בפני תלמידים בישיבה בהרצליה, שראו אותו, הוא נתן דרשה אצלם בישיבה, שאתה תוקע סיכה בגמרא, ולפני שאתה מעביר לדף הבא, הוא אומר לך באיזה עוד זה יעשה חור. כן, עד כדי כך. הרב יהושע כהן, הוא ידוע. אחד מהבקיעים ביותר בשס, פחות מגיל 60. אני כבר לפני 20 שנה שמעתי את זה עליו. שהוא היה צעיר עדיין. אתם שומעים? מה רואים מכאן? יש אנשים עם סוג של זיכרון מדהים, הם מסוגלים לזכור כל שורה. יש את הרב מאיר אליהו, מי שמכיר, שהוא כוכב עולה כבר כמה שנים. הוא היה פה, באמריקה. היה בברוקלין, היה במיאמי, עכשיו הוא בארץ, בירושלים אני מבין. ואחד המוטיבים בדרשות שלו, מלבד החוכמה והחריפות, שיש לו זיכרון פוטוגרפי. הוא יכול לתת, אני חושב, למיטב ידיעתי כמה דרשות שלו שמעתי, הוא נותן איזה 100 מקורות בדרשה. שולף אותם במקום, כל שורה, איפה זה, איזה עמוד וכו'. זה לא דבר רגיל. אומנם יש כאלה אנשים, הרב עדס, מכירים את הרב עדס, הצדיק שמתפלל בכותל, הוא גם כן כזה. הוא גם זוכר כל דף וכל שורה. והיה פעם אחד שלמד איתי בישיבה, בן סיקס הוא קראו לו, אברהם. גם היה זוכר את כל השס בעל פה. כל תוספות, כל רשי. הוא סך הכל היה שנתיים בישיבה. בא מוונצואלה, מדרום אמריקה, הוא היה אלוף דרום אמריקה במתמטיקה. היה לך איזה ראש. תוך שנתיים למד את כל השס, וגם למד עברית על הדרך. שומעים? ברוך השם, יש כמה עשרות כאלה בעולם. יש כמה עשרות כאלה. זה מתנה משמיים. אבל אין מתנה משמיים שבלי עמל יוצא ממנה משהו. השם עשה אותך אדם חריף. אם לא תלמד, מה יצא ממך? אולי תהיה נהג מונית. גם יהיה לך חוכמה, תדבר עם הלקוחות קצת במונית, על כדורגל, על שטויות. על זה הלכה החוכמה שלך. אבל אם השקעת בתורה, 40-50 שנה, הרקת את עצמך יום ולילה, עכשיו רואים את החוכמה שהשם נתן לך. אבל זה כמו יעלום, צריך לחומר גלם, זה צריך לפתח אותו. יעלום על הרצפה לא מרימים אותו, חושבים שזה סתם אבן. בחומר ביד היוצר, תלוי איך מפתחים אותו, כן? רואים מכאן שעזרא אמר להשם, אלוהי, בושתי ונחלמתי. להרים אלוהי פניי אליך. אין לי פנים, איך אומרים בארץ היום, אין לי פנים לבוא אליו. לא נעים, עשיתי כך וכך. עזרא אמר להשם, אני מתבייש להרים את פניי אליך. שכאילו חלילה לא תראה על המצח שלי, על הפנים, את העבירות שלי. לזה הוא התכוון. מרוב בושה אני לא מרים את הראש מבושה. ראיתם פעם ילד קטן שעשה משהו לא בסדר ואבא צועק עליו? הוא מסובב את הפנים, נכון? הוא לא יכול להסתכל עליך. עכשיו, מה, תנסו, פעם הבאה שהילד שלך הקטן נגע במשהו בלי רשות, או ששבר, או הפיל, או לקח סוכריה בלי רשות, אחרי שהזהרת אותו ותפסת אותו, אז הוא מיד מסובב את הפנים. אז תלך לצד השני, תסתכל עליו, מסתובב. עד שהוא מתחיל לפקוט. הוא לא יכול לעמוד בכאב. הכאב של הבושה, דרך אגב, הוא העונש הכי גדול שיש. יותר מעונש פיזי. נתתי פעם את הדוגמה עם המתאגרף. ג'קסון נגד וויליאמס. קרב אגרוף. שעה מרביצים אחד לשני. בום, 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 בום. כולם מנופחים ככה, העיניים שלהם כבר נהיו עגבניות. פתאום אחד נפל.
נגיד ג'קסון נפל. זה שנפל, כל הקהל צורח, או, נכון? עוד שנייה נגמר הקרב, נוקאוט. מה תמיד יעשה זה שנפל? נתנו לו אגרוף, נפל, הוא עומד למות תכף. עוד מעט תשמע בבית חולים, הוא מת מזעזוע המוח. תופס את החבלים, הסיק אוכותיו, עומד ומנפנף לקהל. תמיד. ככה עושה ככה. מה עכשיו אתה? הרגו אותך, אתה כולך שברים, כולך שטף דם פה, שטף דם שם, רעשים ברקע. כולם צועקים, הקהל. מה עכשיו הדבר הכי חשוב לו? לא אכפת לו, עכשיו יהיה לו זעזוע מוח, יקבל שיתוק, יגרם לו איזה נזק מזה שהוא זז. במצב כזה לא מזיזים את החולה, נכון? תן לי למנוע את הבושה. עושה ככה, הנה לא הובסתי. לא הובסתי. אני פעם נסעתי במנהטן, לפני הרבה שנים, בלילה, עם חבר שלי, במנהטן. עצרנו ברמזור, עצרה לידינו לימוזינה ארוכה לבנה. פתאום החבר שלי צועק, הנה מוחמד עלי. איפה? פה. החלון היה פתוח, אנחנו מסתכלים, הוא יושב מאחורה והחלון שלו פתוח. החבר שלי צועק לו, עלי. עכשיו, הוא היה כבר פגוע מוח, אתם יודעים, מכל האגרופים שהוא חטף. כל הידיים שלו רועדות. מה הוא עשה? הוא עוד 2 מטר מאיתנו. אנחנו אוטו ליד אוטו ברמזור. 2 מטר מאיתנו. התחיל לעשות ככה. כאילו, כי הוא חושב שהוא על הזירה. עושה ככה עם הידיים. הוא לא יכל להתמקד בנו, הראש שלו לא עובד. עושה ככה. אמרתי לו, מזמן הוא מת גם. זאת אומרת, מה רואים מכאן? התנועה הזאת. ראיתם פעם לוליין בקרקס שעכשיו קופצים אקרובטים אלה ופתאום הוא נפל לרשת? שהוא קופץ מהרשת, איך הוא ישר עושה לקהל ככה? מה עכשיו אתה עושה ככה? פישלת. פעם כשהייתי ילד, לקחו אותי לגני התערוכה. זה עוד קיים היום? יש בארץ עוד גני התערוכה? יש דברים לעולם לא השתנו. חופש הגדול, גני התערוכה. אז עכשיו היה שם אופנוע, קיר המוות קראו לזה. אתם מכירים את זה? שהאופנוע נוסע על הקיר, זה בצורת עיגול. האופנוע נוסע, מרוב המהירות, הוא לא נופל. בגלל שהוא נוסע במהירות, בצורה אנכית. אבל מה נעשה שנשפח לו קצת שמן מהאופנוע בזמן הנסיעה? פתאום הגלגל האחורי החליק, והוא אף. מה זה נפילה? הוא חטף, כולם צעקו, הוא נזרק על הקיר. מה זה מכה? בטוח הוא מת. פתאום קם. הוא לא יכל להמשיך כבר, הוא היה כולו חבול, אבל העיקר עושה ככה לקהל. רואים מכאן יסוד חשוב מאוד, רבותיי. אדם מוכן לסבול את הכאב הפיזי, והעיקר לא לקבל שנייה של בושה. פעם שאלתי בחור בישיבה, איציק, למה אתה לבוש כזה יפה? באמצע היום, לבוש חליפה, עניבה. אומר לי, אני יוצא לשידוך. איפה? בברוקלין. שעתיים נסיעה באוטובוס עכשיו. אני אומר לו, נו, ויש לך כסף לפגישה? בחור ישיבה. כן. מאיפה יש לך כסף? זה אין לו כסף, הוא לומד בישיבה. אומר, הרב נתן לי. ראש ישיבה נתן לו כסף. נתן לי $100. אמרתי לו, מה, ככה זה עובד? כל פעם שמישהו יוצא לשידוך, הוא בא לרב ומבקש כסף? אומר לי, כן, מה, יש ברירה? מה נעשה? אנחנו לומדים פה כל היום וכל הלילה. אמרתי לו, תגיד, איציק, אם אני אביא למכונה, לישיבה מכונה כמו כספומט, ככה אתה בא, מכניס את הראש, יש שם חור כזה, אתה מכניס את הראש, יש שני ידיים ככה, נסגרות עליך, ויש יד שלישית, מכניסה לך אגרוף ככה עם כפפה, בום, פה למצח, בום, מפיל אותך אחורה, ו$100 מפעל ככה, על הרצפה. מתנה עבור העמקה שקיבלת. בפעם הבאה שאתה יוצא לשידוך, למי תפנה בשביל כסף? אל הרב, או תבוא למכונה שלי? אומר, בטח למכונה, לא חשב שנייה אפילו. בטח למכונה, אתה יודע איזה פדיחה היה לי לקבל את הכסף מהרב? אתם יודעים כמה אנשים בזמנו, שנים כבר, שכבר היו מוכנים לבוא לישיבה. אמרו לי, בסדר, אני רוצה לבוא, שכנעת אותי, בסדר, אני רוצה לראות מה זה ישיבה. אבל יש לי חוב, אני לא יכול לבוא, אני חייב לרומייט שלי, לשותף שלי לדירה,
הבוס שלי נתן לי הלוואה, כל אחד אם יש לו איזה סיפור, חייב קצת לזה, חייב לפה, חייב לשם. אז אני אמרתי להם, אל תדאג, אנחנו נארגן לך את הכסף, אל תדאג על זה, $1,000, $2,000, אנחנו נשלם את זה, לא לדאוג. תמיד, אבל תמיד, התשובה היא לא, חס וחלילה, מה פתאום? אף פעם לא היה אחד שאמר, באמת? וואו, תודה. אף פעם. תמיד הוא נכנס למגננה. לא, מה פתאום, מה? למה, מה? יש אנשים, יש להם כסף, ישמחו לשלם 1,000, 2,000 או 3,000 בשביל שבחור ייכנס לישיבה, זו זכות גדולה מאוד. אז מה הם היו עונים? אבל אני לא רוצה לחיות מנדבות, מה פתאום? אז אני הייתי מתקיל אותם, למה אתה לא רוצה לחיות מנדבות? מה הסיבה? מה, לא נעים, מה? זה בושה. אז אני הייתי עונה להם, זה הכל מגאווה. זה הכל גאווה. הכל נובע מגאווה. אם לא הייתה לך גאווה, אם היית אדם ענב, היה אכפת לך שעכשיו מישהו נתן לך כסף בשביל לחיות? מה גורם לך לסבול? מידת הגאווה שלך. הגאווה שלך בשמיים. אני תמיד עבדתי, הרווחתי, פרנסתי, פתאום עכשיו אתה זקוק למתנה ממישהו. הגאווה שבך הורגת אותך. אם אתה מרגיש שאתה אפר, כלום, מה יש לך, מה אני, יש לי איזה כבוד, איזה רדיפת כבוד? לא. כל זה במה דברים אמורים? שהתורה אומרת שאני עושה טובה לעשיר בזה שהוא מקבל ממנו כסף. אז מה אתה רוצה? אתה לא עושה עבירה, אתה הולך ללמוד תורה, הוא משקיע בך כסף, אתה עושה לו טובה, ככה כתוב. תורה היא אמת, זה לא עכשיו איזה סתם המלצות בעלמה. אז בסדר, אז אני מסביר לו את זה. אבל עדיין קשה לו לקבל. צריך לשכנע אותו לקבל מתנה. הבנתם למה? האגו לא מאפשר. מה, אני כל החיים שלי צחקתי על דתיים, על חרדים, תלכו לעבוד, פרזיטים. מכירים את השטיפות מוח וכל השקרים שמפיצים, נכון? אז עכשיו אני גם יהיה אחד כזה. תבוא עוד 10 שנים, תראה שאין לו בעיה. הוא יושב בכולל ומקבל מהישיבה כסף, הוא חי ולומד כל היום תורה. הוא למד. עם השנים, להתגבר גם על הגאווה ועל האגו ועל מידת הבושה. טוב, תכף נראה מה זה בושה, תכף נבין את זה לעומק. אז עזרא אמר, בושתי ונחלמתי להרים ראש. אני לא יכול להרים אליך את הראש אפילו מרוב בושה. אתם מכירים אדם שיכול להציר על עצמו שהוא מתבייש מהשם בגלל מעשיו עד כדי כך שהוא לא מרים את ראשו לשמיים? הכרתם מישהו כזה פעם? משה, למה את הפנים שלך תמיד ברצפה? לא נעים לי להרים את הראש, שהשם לא יסתכל בפנים שלי מהעבירות. הרי על הסטייפלר הקדוש, אבא של רב חיים קניאבסקי, אנשים רעדו להיכנס אליו לחדר, היה לו רוח הקודש, ראו בעיניים. על המקום, הוא היה מסתכל במצח של הבן אדם, יודע ישר מי הוא. לפעמים היה מסלק בן אדם, הוציאו אותו מהר מהחדר. מלבין פני חברו ברבים, לא יכל להסתכל עליו, הוא היה מתעלף כמעט. והוא היה אומר גם את העבירות שלו. היה לו רוח הקודש, זה לא צחוק. רוב שהוא היה צדיק רציני, לא סתם. אז אנשים היו נכנסים אליו, זה ידוע, תבררו בבני ברק, תשמעו. אנשים שהיו שם יעידו בפניי, היה ידוע, מי שנכנס אליו מוריד את הכובע על המצח. רועדים, שהוא לא יחשוף אותך. שמעתם כזה דבר? אז תאר לך הקדוש ברוך הוא, אם זה אדם בשר ודם ככה. תאר לך מה זה הקדוש ברוך הוא. מדהים. אני בעיניים שלי פעם אחת בלבד בחיים שלי ראיתי רוח הקודש. כל השאר זה סיפורים שאנשים העידו בפניי. בעיניים שלי פעם אחת זכיתי לראות. תראו מה זה, 23 שנה פעם אחת זכיתי לראות. לקח אותי איזה רב אחד לפני 21 או 22 שנה, משהו כזה, מעל 20 שנה. אמר לי, בוא ניסע בבקשה ללקווד, אני צריך שתסיע אותי. הבן שלי עומד להיות בר מצווה, ואני רוצה שהרב המשגיח של לקווד הצדיק, הרב נתן ווכטפולגל, זכר צדיק לברכה, אז הוא היה קרוב לגיל 100, בשנות ה-90 המאוחרות, ישיש, לא זקן, ישיש הוא היה. אני רוצה שהוא יניח תפילין לבן שלי בפעם הראשונה. איך אומרים? שיתחיל בברכה.
אמרתי לו, בסדר, אני קפצתי על המציאה, מה אכפת לי לנהוג שעתיים לכל כיוון, גם אני אקבל ברכה מכזה צדיק, איפה אני יכול להיכנס אליו אז? זה היה משגיח של הישיבה הכי גדולה בעולם, 8,000 תלמידים יש שם. נסעתי. עכשיו אני, איך שהייתי אז בלבוש וזה, זה לא היה בדיוק כבוד גדול להיכנס למשגיח ככה. אבל במילא הוא אמר לי, אתה תעמוד בדלת בחוץ ותצלם. אי אפשר להיכנס עם המצלמה בפנים שלו. תעמוד בדלת בחוץ ותתקרב את העדשה ותצלם, שהוא מניח לו תפילין. לא היה אז טלפונים כמו היום, אתה מצלם עם הטלפון, היית צריך להביא מצלמת וידאו. אז אני עמדתי עם איזה עסקן אחד חרדי, שבינתיים נפטר. עסקן חרדי שהיה גר בלקווד, הוא סידר את הפגישה. אז אני והוא עמדנו בחוץ, והרב הזה והבן שלו נכנסו לרב נתן ווכטפולגל, זצ"ל. אני אומר לכם, בן אדם ישיש. תנועות שלו מאוד ביתיות, בקושי הוא זז, קרוב לגיל 100. העיניים שלו בקושי פתוחות, הראש שלו כזה חצי ישן. זה לא אדם מרני ככה, בן אדם בן 100. אני עומד בצד ומצלם, צילמתי, ולאט לאט עד שהוא מזיז את היד, עד שהוא מלפף לו את התפילין, הכל בהילוך איתי ביותר. פתאום הוא הפסיק, הוא מצביע עליי. וזה שהיה לידי, הוא מיד נכנס פנימה והתחילו לדבר ביידיש. הוא לא מבין יידיש. והוא מצביע עליי. אני מאוד נבלתי, למה אמרתי, כנראה הוא ראה שאני מצלם, לא ביקשנו רשות, לא נעים, איזה בושות, ואולי הוא אומר לחבות המצלמה. ככה חשבתי, מה אני אמור לחשוב? פתאום מה הוא יוצא? אני אומר לו, מה, הוא רוצה שנפסיק לצלם? הוא אומר לי, לא, אתה לא תאמין מה הוא אמר לי. זה היה... רק התחלתי למסור דרשות אז. אולי 50 דרשות אפילו לא נתתי בחיים. הוא אמר לי, הוא הסתכל עליך, הוא אמר לי, זה, בן אדם הזה, הוא יחזיר הרבה אנשים בתשובה. ככה הוא אמר לי. אמרתי, אני? איפה מי חלם כזה דבר? ככה הוא אמר לו. הוא ישב בפנים, ואני בחוץ עומד, לבוש בג'ינס הייתי. צער וזה, לא, ממש לא מתקרב בכלל להראות שום סימן. מילא הייתי בא לו איזה חרדי אדוק, זקן עד הרצפה, לא יודע מה, כובע. איזה פרק, בסדר, אז תגידו ניחש. לא היה שייך בכלל, עימם אותי. ואני בדיוק התחלתי למסור דרשות, לא, אולי היה לי איזה כמה שקופיות, היה לי אולי דרשה שניים, זהו. לא הייתי יכול לסטות מהנושא, כי לא ידעתי מספיק. אם אני עכשיו אסטה לנושא, יתקילו אותי, אני אתקע. הייתי רק מדבר על השקופיות שהיו לי, זהו. זוכר את הימים האלה? היה לי מקרן שקופיות כזה בגודל של שני אבטיחים. סוחר במנהטן, הייתי מביא אותו. ככה זה התחיל. אז אם לא הייתי רואה את זה, אז בעצם אני הייתי יכול להגיד שכל הסיפורים ששמעתי עד היום על רוח הקודש, זה סיפורים של אנשים. מספרים על הרב בן ציונה בשאול, על דברים, רוח הקודש ברור. אנשים, תלמידים שלו, לא אחד, לא שניים, לא 100, לא 200. עשרות סיפורים, כל השנה אתה שומע חדשים, עשה ככה וזה, החתן שמת בזמן החופה, והוא הוציא את כולם מהאולם והתחיל ללחוש לו דברים באוזן, פתאום הוא חזר לחיים, רבע שעה היה מת. האמבולנס ויתרו עליו כבר. פתאום הוא החזיר אותו לחיים. מי, אני לא יודע מה הוא אמר לו, מי יודע מה הוא אמר לו. אבל יש לזה אולי 500 עדים לסיפור הזה. או הרב שואב שהחתול רדף אחריו במונצי שבוע ימים, לא עזב לו את הרגל. שבוע ימים נדבק בו חתול. בסוף הוא אמר לחתול, אני הבנתי. אני אכנס עכשיו לישיבה, נגיד עליך קדיש, נגיד משנה, נגיד קדיש ותעזוב אותי. נכנס לישיבה, אמר רבותיי, תלמדו כולם משניות לנשמה שמגולגלת בחתול הזה. קמו כולם, לקחו משניות, התחילו להגיד כמה משניות, עכשיו אחד קם, אמר קדיש, החתול הסתובב, התחיל לחצות את הכביש במכוני, יפ, בום, עלה על החתול, הרג אותו במקום. עשרות של עדים, זה כל מונצי, הסיפור הזה, אחד הסיפורים החזקים שהיו, היה גדול הדור, זה לא סתם בן אדם, היה רב שואב, מרדכי מנחם שואב. שני אחים היו גדולי עולם, גם רב שמעון שואב, גם רב מרדכי מנחם שואב. איזה זכות להורים, יוצא לך שני בנים, כל אחד מהם גדול הדור. מילא יצא לך אחד הרב עובדיה, אחד הרב משה פיינשטיין, אחד הרב בן ציון, שניים כאלה? וואו, איזה זכות. זה כמו כמחית בגמרה, שבעה בנים, כולם כהנים יצאו כהנים גדולים. שאלו אותם, מה זכית?
לא אחד, לא שניים, לא ארבע, לא שבע, שבעה כהנים גדולים. מי זוכר כזה דבר? בהיסטוריה לא הייתה אישה עם כאלה ילדים מוצלחים. אז היא ענתה, מעולם לא ראו קירות ביתי את שערי. לא רואה שהיא הייתה צנוע. צניעות שבה זכתה. היה לה איזו מעלה שאין לאף אחת אחרת. שאפילו בחדרי חדרים היא הקפידה שהקירות לא הסתכלו על הזה שבה. עד כמה שאפשר כמובן, כן. אתם יודעים, אני ראיתי במו עיניי זקנות פרסיות, איך כל 10 שניות הן סדרות שהשיער לא תצא מהמטפחת. אתם יודעים על מה אני מדבר, לא? הסבתות שלכם מסתם. כל שנייה, כל 10 שניות, בודקת, יצא לה בטעות שיער. כאילו, אתה יודע, כמו רובוט. רוב שזה היה מושרש אצלם ביסוד, הצניעות, מידת הצניעות זה... איבדנו את זה לצערנו. טוב, נתקדם הלאה. 4 מדרגות יש בבושה. האחת, המתבייש לעשות עבירות בגלוי ועושה עבירות בסתר. הוא מתבייש מבני אדם, כמו שהגמרא שואלת, מה יותר גרוע, גנב או גזלן? גנב הוא גונב מאחרי הגב שלך, גזלן גונב בפנים שלך. אז לכאורה גנב, הוא מתבייש ממך, הוא לא גונב לך בפנים. אז הוא פחות גרוע לכאורה. זה שגונב לך בפנים, זאת אומרת, מה, אתה גם צפצף עליי? מול העיניים שלי אתה גונב? מי באמת יותר גרוע, הגמרא אומרת? הגנב יותר גרוע. למה? מבני אדם הוא פוחד, ומהקדוש ברוך הוא לא פוחד, מצפצף על השם. מבן אדם התביישת וממני לא? אבל הגזלן הוא לא מתבייש, לא מבני אדם ולא מהשם, אז שניהם שווים. אצל הגנב בני אדם מעל השם. הבנתם איזה חשבון הפוך? אז אותו דבר פה, אחד שעושה עבירות ברחוב, אין לו בושה הזה. אבל רוב בני האדם ברחוב מתביישים לעשות עבירות. את מה, איפה הם עושים את העבירות? בסתר. נגיד שהאדם הזה נואף. הוא לא ילך עם הפרוצה שלו ברחוב עכשיו בבני ברק, שכל הקהילה יראו אותו. הוא הולך למקומות, כמו שהגמרא אומרת, תלבש שחור ותלך מעבר לים, שם באיזה עיר רחוקה. לעשות את העבירות שלו, מה הוא יעשה את זה פה? מה יראה אותו איזה מישהו, הוא גמר את החיים שלו פה. החברה לפעמים היא מאוד אכזרית, טעות אחת שלך גומרים אותך. 20 שנה אחרי, מוחקים אותך לכל החיים. בעולם של השם יש מקום לתשובה. בעולם של החרדים אין מקום לתשובה. נתפסת באיזה עבירה חמורה, גמרת. זה לא משנה, עכשיו נכנסת לישיבה 10 שנים, חזרת בתשובה, מקווה כל יום, עבודה על המידות, כתבת כבר איזה 2-3 ספרים, תמיד יזכרו שפעם עשית איזה משהו וגמרו אותך, זהו זה. אין לאנשים רחמים, ככה זה העולם, אין מה לעשות. הלוואי שזה לא היה ככה, אבל ככה זה העולם. 4 מדרגות יש בבושה. אחת, מתבייש לעשות עבירות בגלוי ועושה עבירות בסתר. הרי זה גונב דעת עליון. איך אומרים? עובד על כולם בעיניים. חושבים איזה צדיק, וואו. בעצם כל הזמן עושה עבירות בסתר. מתבייש בפני העולם ולא בפני השם. זה גרוע מאוד. ורעתו רבה מאוד. החומרה של מעשיו היא חמורה מאוד בעיני השם. המדרגה השנייה, הקבוצה השנייה של הבושה, שמתבייש לפני העולם, מתבייש ברחוב בעולם, כן? וגם בסתר יימנע מן העבירות. זה טוב או לא טוב, מה אתם אומרים? כי הרי שמא יוודע לבני אדם. כבר ירד, אז זה כבר לא כל כך טוב. לא באמת שהוא מתבייש מהשם. הוא מפוחד שזה שמא בני אדם יגלו שהוא עשה עבירה באיזה מקום רחוק או באיזה מקום נידח. אפילו שהוא ניסה להתחבא, פתאום מישהו תפס אותו. כן? והתבייש לפני השם ברוך הוא, כן? עכשיו שאנשים יחשפו אותו, אז יהיה לו בושה לפני השם. על זה אמרו, מתוך שלא לשמה בא לשמה. זה גמרא מסכת פסחים, זה גמרא מפורסמת, עמוד נון. הקבוצה השלישית, אם יחשוב איך אעשה בסתר הרעה הזאת. יוסף אמר לאשת פוטיפר,
היא הרי פיתתה אותו, נכון? בגדים שלבשה בוקר, לא לבשה ערב. אחרי כל התאווה שיוסף כבר עמד ליפול, מה הוא אמר לה? הוא אומר, איך אני אעשה כזה דבר להשם? אני מפחד מאלוקים. זאת אומרת, יוצא כאן דבר מעניין מאוד, שבעצם מה שהציל את יוסף זה העירת שמיים שלו. מבחינת התאווה הוא כבר עמד ליפול. זאת אומרת, זה לא שעכשיו הוא מאס בעבירה ואמר, איך את לא מתביישת, אני מגיל אותי, לא רוצה. לא, הוא עמד ליפול. כתוב במדרשים, ראיתי שהתגלה לו דמותו של יעקב אבינו. לא יודע מה זה בדיוק, התגלה לו דמותו, שבאמת יעקב התגלה לו, או שפתאום הוא ראה את הדמות של אביו עם העירת שמיים שלו והדרת פנים, פתאום הוא נכנס לו בושה. לא משנה, אז רץ עצמו, אז מה זה משנה? אז הוא הבין שזה אבא שלו, כן? אז הוא אמר, אז אדם אומר, איך אעשה בסתר הרעה הזאת, אשר אתבייש לפני העבד יותר מלפני האדון? מה, אני מתבייש מעבדים ברחוב, ולא מתבייש מהאדון, מהמלך, ואגנוב דעת עליון? אני מרמה את השם ככה, מה? כאילו שאני איזה צדיק, כן? ומתוך כך ימנע מן העבירה. בגלל שהוא מתחיל לחשוב איזה בושה, אני מתבייש מאנשים ולא מהשם, אז הוא נמנע מעבירות. מעלה טובה היא זאת. אבל זה לא הכי טוב. זה המעלה השלישית. והמעלה הכי טובה, שהיא הרביעית, אם מתבייש האדם בגלוי ובסתר, לפני הקדוש ברוך הוא בלבד. בני אדם לא קיימים בשבילו. אוויר, כלום. לא מתפעל מהם ולא עושה להם חשבון. שיחשבו מה שרוצים. לא מזיז לי. הדבר היחיד שמזיז לי זה מה השם חושב עליי. זה אני ביחס ישיר להשם. זאת מדרגה שבודדים מגיעים אליה. בודדים. רוב בני האדם זה שילוב. זה גם השם, זה גם העונש. זה גם מה יגידו, זה מה יגיד הרב, זה מה יגידו השכנים, אתם יודעים איך זה. הרבוביה של הרבה, אולי, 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 אולי. פה מדובר על אדם שהגיע למדרגה שכל האדם יבזו אותי, לא אכפת לי בכלל. שיגידו עליי שאני, זה לא מזיז לי בכלל. מה מזיז לי? מה השם חושב? שכל בני האדם יהיו נגדי והשם איתי, אני מוכן. כל העולם יהיה איתי, והשם נגדי לא מוכן. תהיה פופולרי, פחות יש לך עולם הזה, אתה כובש, קריזמטי, פופולרי. מה זה יצא מכל זה? איך אחד בא לחכם בן ציונה בשאול זצה, לזה רב אשכנזי אדמור, התחיל לשבח אותו, סברתו וסברה וכבודו ועוד ירוממותו, כל מיני ביטויים יפים נתן לו. אמר לו, חכם בן ציון, עזוב, עזוב, עזוב. פה אפשר להגיד מה שרוצים על אדם. שאלה אם חלק ממה שאתה אמרת פה יגידו עליי בשמיים, זו השאלה. מה אתה שמשבח אותי? יצא לי מזה משהו. האם השם ישבח אותי ביום המוות או לא? זו השאלה. ורוב המקרים לא. הרב הגאון הדגול. השם מתפקע מצחוק. גאון דגול, קושי לקרוא רשי, הוא יודע. שאל אותו איזה תוספות עמוק, תראה, הוא לא יודע מימינו ומשמאלו. ראיתי כבר כאלה. העיקר לובש כל מיני מסכות, תחפושות, עושה את עצמו בבא, גלימות. שומעים? אז מה המציאות? זאת אומרת, השאלה אם אחד מהתוארים האלה שנותנים לי, באמת השם חותם על זה או לא? על דוד המלך השם חתם, כי זה בתנ"ך. על משה רבנו השם חתם, זה בתנ"ך, על אהרון השם חתם. עלינו השם חתם, עדיין לא. נראה, ביום הפטירה נבין אם השם חתם או לא. ואם לא, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. משפחים אותך, מפארים אותך, ואתה ככה מבסוד ומסובב עם היד שלך, שינשקו לך את היד, כל השקרים שלך וכל הבלוף שלך והגאווה הסרוחה שלך. כל זה יעלה לך ביוקר, מה אתה חושב? כל ההופעה הזאת וההצגות. תקבל על זה הרי עונשים קשים מאוד, מה? מה אתה? מילא לפעמים אין ברירה, אתה לא רוצה לבייש את האנשים. בסדר, באים, עושים לך כבוד.
תתחיל עכשיו להגיד להם, אני כלום, אני כלום. גם זה לפעמים צד של גאווה. כאילו בא להיות ענב. השאלה אבל מה עובר לך בלב עכשיו, בראש? האם אתה מת מבושה? שי, הריבונו של עולם, מכילה, תראה, מחזיקים ממני, ואני יודע, אני ואתה יודעים שאני כלום. סתם מחזיקים ממני אלה. או שאתה בלב שלך חושב, הרווחתי את זה ביושר. אדם צדיק, הוא יכול אי פעם לחשוב על זה, הרווחתי על זה, הרווחתי את זה ביושר. משה פעם חשב על עצמו, הרווחתי את זה ביושר, או אברהם, או דוד. הם תמיד הרגישו שהם כלום. אחד שאל את הרב בן ציון, אבא שאול, כבוד הרב, למה אין לך זקן? אז היה לו זקן מאוד מאוד קצר, בקושי. בילדותם, בישיבה, בפורת יוסף, תסתכלו בתמונות, שחור לבן, גם הרב עובדיה, גם הרב בן ציון, חכם ברוך, הרב בר שלום, היה הרבה רבנים שם בישיבה. לא היה מודה של זקנים וזה אז. להפך, היה להם כובעים אפורים, תסתכלו בתמונות, בספרים, תראו בעצמכם. אופנה של פעם. אחד שאל אותו, לא יודע בדיוק באיזה גיל בחייו זה היה, בזקנותו, בצעירותו, זה מופיע בספר שלו. אחד שאל אותו, כבוד הרב, למה אין לך זקן? במיוחד שהוא המקובל גדול, מקובלים מקבילים מאוד על זקן הרי. אמר לו, למה אין לך זקן ארוך? זו שאלה שאנשים אוהבים לשאול, כאילו שזה עניינם. אז זה עניינך בכלל. אבל נגיד, נו בסדר, ישראלי הוא סקרן, הוא חייב לקבל תשובה, חייב. לפעמים יש אנשים שולחים לי שאלה באימייל, ואני בכוונה מתעלם מנה, כי שאלה מטומטמת. לא רוצה לבאש את הבן אדם, עדיף להתעלם. הוא שולח איזה 50 פעם, כל יום. עוד פעם ועוד פעם. אובססיה. מחלת נפש. אדם נורמלי, פעם, פעמיים, הבין עניין. מקסימום 3. אחרי 3, משהו פה לא שפוי. 50 פעם. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד. חושב שמשהו ישתנה. הוא לא שולט בזה, זה לא... שאל אותו כבוד הרב, למה אין לך זקן ארוך? אמר לו, אם כזה זקן קצר, אני מת מגאווה. תאר לך שיהיה לי זקן ארוך, מה יקרה לגאווה שלי? והוא בכלל היה שיא הענווה, אתם יודעים. אתם יודעים מה... שהוא עלה לאוטובוס. רצו לתת לו נהג, עד שהוא לא נהיה משותק, הוא לא הסכים. כל השואה היה הולך, הוא לא רצה אף פעם נהג. רצו שיהיה לו נהג מטעם הפוליטיקה, מהממשלה, כאילו. יודע, שעס, לא יודע מה. הוא סירב, הוא היה נוסע באוטובוס כמו אדם רגיל. אז פעם אחת הוא עלה לאוטובוס, והנהג... עכשיו הבנתי למה יש לי מגבת בכיס, למרות שקריר היום. הנהג זרק לו מגבת, חבובצ'יק! נקה לי את השמשה, הוא לא ידע מי הוא. הנהג יודע, רבנים גדולי עולם, דיינים גדולים, לא עולים לאוטובוס. זרק לו מגבת, באוטובוס מלא באנשים חרדים בירושלים, נקה לי את השמשה, צורב ככה, תנקה, הוא עומד ונקה לו את השמשה. הוא אפילו לא נפגע, זה הנקודה. יכול להיות שיש עוד הרבה צדיקים וחכמים שהיו תופסים את המגבת ומנקים. עכשיו השאלה, מה היה עובר להם בראש בזמן שהם מנקים? יש כאלה... חכה, החבוב, אתה עוד לא תגמור את השנה, אתה. דיישת אותי ככה, הלב שלו בוער מעצבים. הוא מנקה, כי לא, עכשיו יריב איתו, לא נעים, בושות. הוא מנקה, ועל כל תנועה של היד הוא שם עליו כללה חדשה. יש כאלה. יש כאלה יגידו בפנים, מכילה, זה ביזיון של כבוד התורה. אתה לא מתבייש? אני ראש ישיבה, אני דיין אף בדין. אז הנהג אוטובוס המסכן שלא ידע, מיד ימות מבושה. מכילה, כבוד הרב, תמחל לי, תן לי ברכה. כן, כל ההצגה הידועה. זה אפשרות שנייה. אפשרות שלישית שהיא נדירה, ועל חכם בן ציון כולם מעידים שככה הוא היה, שהוא אפילו לא מרגיש צביטה בלב. להפך, הוא שמח לעשות טובה למישהו. ולרגע לא חשב איך הוא מבקש ממני לנקות לו את השמשה או שהוא נפגע מזה. זאת אומרת, הוא כבר, איך אומרים? השתלט לגמרי על היצר הרע. אפילו לא תכניס לי הרהורים.
הבנתם? הנסיעה ענבה. סיפרתי לכם פעם שישב בווספה. היה צריך ללכת לחתונה, וכולם נסעו כבר, ולא היה טרמפ. הוא אמר, יש מישהו שעדיין נוסע לחתונה? חתונה של תלמיד מהישיבה, רצה ללכת להגיד מזל טוב. אמר לו, אני נוסע, אבל אין לי אוטו, יש לי וספה. הוא לא ידע מה זה וספה. הוא אמר לו, מה זה וספה? הוא אמר לו, זה קטנוע עם עגלה. צמודה, אתם מכירים את האלה שיש עגלה? אמר לו, אני, יש מקום בשבילי? אומר, כן. זה נוסע? אומר, כן. אז מה אכפת לי עכשיו מה זה? בואו נלך, עכשיו הוא לא הבין, הוא מוריד אותו לזה, מושיב אותו בווספה עם הכובע שלו וזה. התחילו לנסוע כמה רחובות בירושלים, פתאום הוא קולט שכל האנשים עומדים עמומים ברחוב ומצביעים עליו. אחד לאבא שלו, אבא, בן ציון, אבא, הוא ככה עמומים. הוא קלט, הוא היה חריף מאוד, פתאום הוא צעק, תעצור. הוא יצא מהווספה, עמד ברחוב, התחיל לפקוד. מה קרה, כבוד הרב? אומר לי, ביזיתי את כבוד התורה. אני, לא אכפת לי וספה, לא וספה, מרצדס, BMW, הליקופטר, וספה, הכל אותו דבר בשבילי. הוא הכוונה, כן? אבל פתאום קלטתי שבעיני הציבור זה בזוי. כאילו מחייכים ומצביעים. פתאום הבין שזה משהו לא מכובד. הוא, מהתמימות שלו, הוא לא ראה בזה משהו פסול. מה אכפת לי, וספה או רולס רויס? אבל כשהוא ראה שאנשים מסתכלים בגיחוך, הוא עצר ובכה. אני אב בית דין של ירושלים, עשיתי חילול השם. שומעים מה זה אדם ענק? טוב, אנחנו מתקרבים לסוף הזמן, בואו רק נסיים את זה. אז המעלה הרביעית, שהוא רק מתבייש מהשם. כמובן, לא צריכים להתגרות בציבור ולעשות חילול השם ובושות. זה כמובן, לא צריך לדבר על זה, כן? אסור גם לעשות דברים לעיני ציבור. אבל מי שמפחד מהשם הוא גם לעולם לא יעשה משהו בזוי לעיני אנשים. כי הרי הוא מהשם מפחד, זה השומר הכי טוב. אז אין בכלל מה לחשוב על בני אדם. אתה חושב שאני בגללך לא עושה? רק בגלל שאני מפחד מהשם, מי אתה בעיניי בכלל? אבל זה מעלה, צריכים להבין על מה מדובר כאן. יש כאלה שנובחים נגדם, זה לא מזיז להם. הם הרגילו את עצמם לצפצף על כל מיני בורים ועמי ארצות. שינבחו. כלב נובח, אני לא מתרגש, שגם הוא ינבח. זה קודם כל מדרגה יפה מאוד. אתה לא נפגע מכל מיני ארכיפרכי, בורים ועמי ארצות. אבל שמשבחים אותו, הרי מי משבח אותו? גם כן הרבה בורים ועמי ארצות. לא רק תלמידי חכמים משבחים אותך. שמשבחים אותו בורים ועמי ארצות, זה נחשב בעיניו. תראה כמה אוהדים יש לי. גם זה מגרע. כמו שלא מזיז לך שבורים ועמי הארצות נובחים עליך וקוראים לך שמות ולא יודע מה, ככה באותה מידה לא צריך להזיז לך שהם משבחים אותך. אם גדול הדור משבח אותך, נו, זה נציג של השם, זה כבר כבוד. אז אני, יש לי נחת רוח. הרב הגדול המליץ בעדי. או. אבל סתם, מה אתה מתפעל בכלל? והמדרגה הכי גבוהה, שבכלל לא מזיז לך לא שבחים ולא ביזיונות, לא כלום. אתה עסוק ושקוע בתורה ובמצוות, וכל השאר זה סתם תפאורה מדומה. לא מזיז לך בכלל. כלום. מובן. זה מדרגה גדולה. מי שיזכה להגיע למדרגה הזאת, אוף, איזה עולם הבא יהיה לו, במדרגות הכי גבוהות. כי בודדים מגיעים לזה. בודדים, רב וולבה, רב משה פיינשטיין, רב בן ציון, אולי עוד איזה 100 הגיעו לזה בדור הזה. זהו, תוך 7 מיליארד איש. כמה מגיעים למדרגה הזאת בכלל? זה מדרגות כמעט על אנושיות. אמרו חכמים, גמרא מסכת ברכות עמוד י"ב, כל העושה דבר עבירה ומתבייש בה, מוכלים לו כל עוונותיו, לא רק את העוון של העבירה הזאת, נהיה לו מזה בושה גדולה. מבזים אותו, לחלחים עליו, כותבים עליו בעיתונים האלה שקוראים לעצמם חרדים, וכולם רוצחים בעצם, לא חרדים. רוצחים. ומביישים אותו בכל פינה, והוא מתבייש, והוא הולך ברחוב. עשה איזה משהו שאסור היה לו לעשות. שופכים את דמו, בזכות זה מוכלים לו את כל עוונותיו. והבושות שעושים לו. אבל האמת, מה שפה הכוונה היא, לא שביישו אותך.
אני קצת הרחקתי לכת פה בפירוש. זה לא מה שכתוב בגמרא. שימו, צריך להבין תמיד לעומק ולדיוק של חז"ל. חז"ל הם עוד יותר מקלים ממה שאני אמרתי. חז"ל אמרו, אתה עושה עבירה ומתבייש בה אפילו בחדרי חדרים. אתה מתבייש מהשם. אף אחד לא ראה בכלל. אף אחד לא ביזה אותך. לא כתבו עליך אצל הרוצחים באינטרנט, לא. נכשלת באיזה משהו, ואחר כך הרגשת שעשית לא בסדר, ואתה מאוד מאוד מתבייש ומתחרט. מהבושה שאתה מרגיש, זה סגולה שימחלו לך את כל אבונותיך. פלא. מדהים. כמה צריך להזיע בשביל שימחלו לך את כל האבונות, כמה עמק כיפור, כמה צומות, כמה תעניות, כמה פדיון הנפש, כמה... עושה עבירה ומתבייש בה, מוכלים לו כל אבונותיו. אל תשאלו אותי איך, לא יודע. אני לא מבין. לכאורה זה נראה פרס ענק. מה, רק בגלל שהתביישתי מהעבירה האחת שעשיתי, מגיע לי כזה פרס שימחלו לי את כל אבונותיי? כנראה שפה מדובר בממש מדרגה של בושה עד כדי מוות. איך אומרים, לא יכול להרים, איך אמר עזרא, לא יכול להרים את פניי. לא קצת יש לו איזה הרהור של בושה של 10 שניות. לא. הרהור ששובר את הלב, כמו רבי אלעזר בן דורדיה, מרוב שהוא התבייש והתחרט, הוא בכה, בכה עד שמת. יצא בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. פתאום נהיה רבי. כל העבירות שלו נהפכו לזכויות. תשובה מהאהבה. עד כדי שנשבר לו הלב מבושה. ועוד אמרו, אז פנים לגהינום ובושת פנים לגן עדן. אומרים את זה כל בוקר בתפילה, לא? מי שיש בו עזות, אז פנים, ישר לגהינום. ומי שביישן ועדין, עדין נפש, ישר יש לו כרטיס לכיוון הגן עדן. עלית על הרכבת הנכונה. יש מתבייש עם אימנע מן העבירות, כגון שנהגו אנשי עירו בעבירות ידועות. פה זה בושה הפוכה עכשיו, בושה שלילית. עד עכשיו הייתה בושה חיובית, מעכשיו זה בושה שלילית. אתה רוצה להיות צדיק, אבל החבר'ה שלך פושטקים. מה נהיית פנאט, מה נהיית צדיק? ואז אתה מתבייש מה יגידו, ואתה יורד בדרגה. כגון להסתכל בנשים, כולם מסתכלים והוא שומר על העיניים. מה נהיית יורם כזה, נהיית חסיד, מה אתה... הגזמת מה אתה גדול הדור, כן? גם אנחנו חרדים. ככה הם אומרים, הם חושבים, הם מדמיינים. ומביישים את הנמנע מזה. נגיד, הולכים לחתונה לא כשרה, לא צנועה. הוא נשאר בחוץ, בא לחופה ויצא החוצה. כנס, נו מה, יש סטייקים, יש דגים, כנס. לא נכנס, לא צנוע שם. אוף, איזה נודניק, איזה קוץ אתה. איזה פנאט, אז לא נעים לו כבר, הוא נשבר. מתלוצצים במי שאינו הולך בדרכיהם, או שאישה החליטה לחסות את הראש בלי פאה. כל החברות שלה עם הפאות הלא צנועות, סימנו אותה ישר כמטרד, כי היא מבאישה את ריחן. למה הם לא אוהבים שהיא שמה? להפך, הם היו צריכים להיות שמחה. פחות אחת עושה עבירות, פחות. היה לה פאה לא צנועה, זרקה אותה, ועכשיו היא מכסה את כל הראש עם כובע, לא יודע, כן? לכאורה הם היו צריכים להיות שמחות. פחות עבירות נעשות בעולם. מילא אנחנו חלשות אופי, אנחנו נכנעות, שמות את הפאות האלה, שהן לא צנועות, הארוכות במיוחד. בסדר, אבל לפחות היא לא כמונו. שמח! מתחילות להרדת עליה. מה, הגזמת, מייצבת, לא מתאים לך, הצעירה. ואז היא נשברת, והיא חוזרת חזרה למנהגים המקולקלים. צריך להתבייש אך ורק מהבורא, שציווה על המצוות, וזה דבר ברור, שבשביל מלך, בשביל העבד, הוא לא יעזוב את ציווי המלך. ואז הבושה הזאת גורמת לאדם שהוא מתבייש להודות על האמת, גם זה חולי רע מאוד. הוא מתבייש להוכיח בני אדם על העבירות שלהם, כי פוחד מה הם יגידו. או שהוא בא לשיעור והוא מתבייש לשאול את הרב, שיגידו שהוא טיפש, כולם הבינו רק אתה שואל.
אז הוא שותק, והרי כתוב כבר מפורש, כתוב מפורש, לא הביישן למד. שומעים? הרי דוד המלך אמר, הוא אמר מפורש, שימו לב מה הוא כתב. ואדברה בעדותיך נגד מלכים ולא אבוש. כשאני נפגש עם הפוליטיקאים, עם המלכים, הם רוצים לדבר על זה ועל זה, אני ישר מדבר דברי תורה. מסתכלים עליי, מי זה החרדי הזה, דוד הזה, היהודי הזה בא, נותן לנו דברי תורה פה. עכשיו יש פה סושי וסטייקים וויסקי באובמה וכל הזבלונים האחרים, ועכשיו זה החרדי הזה בא, מתחיל לתת לנו דברי תורה? אז לכאורה רוב החרדים התביישו, לא? יושב עכשיו עם כל מיני היי סוסייטי במרכאות. אז לא נעים לך עכשיו להיות פנאט. אתה משחק אותה, כאילו אתה מבין בספורט או בכל הביזנס שלהם וכל הפוליטיקה והשטויות וצבא, פתאום נהיה מבין במטוסים. למה? לא נעים שיסתכלו עליך כחריג. ודוד המלך הענק שבענקים, זה כתוב והשם מעיד על זה. אני מלכים, אני מעשירים, אני מצפצף עליהם. רק דברי תורה אני מדבר. רוצים, ישמעו, לא רוצים, שילכו לעזאזל. לא מזיז לו בכלל. ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחתהו. איזה יראה שניכרת על הפנים, הווה אומר בושה. מה זה שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית? חז"ל אומרים. מה זה? למען תהיה יראתו על פניכם. יראה זה בלב, בשכל, לא בפנים. מה זה למען תהיה יראתו על פניכם? בושה. פנים נהיים אדומות כמו עגבנייה מבושה. אתה רואה בפנים של הבן אדם איך הוא נבעט. וואו, מה עשיתי? ועוד צריכים להיזהר לא לבייש שום אדם. המלבין בני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא, כאילו שופך דמים וזה דומה לרציחה. כן? צריכים מאוד להיזהר. למדנו מיהודה, תמר לא רצתה להלבין את פניו, היא הייתה מוכנה למות. היא רמזה לו על המקל ועל הטבעת. אתה מכיר את זה? כן, זה שלי. היא צדקה ממני. בגלל זה עד היום אנחנו נקראים יהודים. לא קוראים לנו ראובנים, שמעונים, יוספים. איך קוראים לנו? יהודים, על שם יהודה. שעשה מעשה לא יפה, ונתפס בכלכלתו ונחשף, והייתה לו דרך מוצא בלי שידעו. יכול להגיד, לא מכיר. קחו אותה עם שוגעת, קחו אותה מהר. לא מכיר. הוא מנקה את שמו, כמו כל הפוליטיקאים היום. ומה אמר? צדקה ממני, אני לא בסדר, היא בסדר, עזבו אותה, היא לא לשרוף אותה למוות. כן, צדקה ממני. הוא היה הדיין שדן אותה למוות. ופתאום היא נתנה לו רמז, זאת אומרת היא מוכנה למות ולא לבייש אותו. והוא הודה, ולכן קוראים לנו יהודים, כי כל היהדות זה להיות מודה. מודה על האמת ומודה מלשון תודה, לא להיות כפוי טובה. זה כל היהדות. מילה אחת, מודה, ארבע אותיות. ארבע רגליים יש ליהדות. מם, וו, דלת, ה, מודה. זה כל התורה. מודה תמיד על האמת, ומודה תמיד מלשון תודה. אין מציאות שתהיה רשע, אין. לא יכול להיות בחיים. תמיד מודה על האמת, תמיד, בטח שתהיה צדיק. מה השאלה בכלל? ותמיד אומר תודה, ותמיד מכיר תודה, ומעריך את השם על כל מה שעושה בשבילך, או כל אדם אחר. בטח שתהיה צדיק, איך אדם כזה יכול להיות רשע? ממש סיימנו. שמוכיחים בן אדם אסור ויש אותו. לא ישר להתקיף אותו. בוא נעמה איתך, אתה מחלל שבת? לא, לא, לא. אתה יכול לדבר בדרשות חזק, המבין יבין. כל אחד פה יודע על מי מדובר. אתה לא צריך לחשוף בני אדם. וגם כשאתה פונה אליו, תן לו מחמאות, ובשקט, בסתר, לא ליד אנשים, לא להעמיד אותו עם הגב לקיר, לא לבייש אותו ליד אנשים. אפילו לקחת, לבוא לבן אדם ולהגיד, אפשר רגע לעשות שיחה בטלפון שלך? אסור. אסור. למה? הוא מתבייש מהאנשים, בטח שהוא יגיד כן. אולי עולה לו 10 אגורות, אולי כואב לו להפסיד 10 אגורות עכשיו. מכירים את זה? יש כאלה באוטובוס. סלח לי, יש לך סיגריה? מה סיגריה? סיגריה זה שקל. מי אני? מכיר אותך? לא רוצה לתת לך שקל. מכירים את אלה שאף פעם לא קונים קופסה, עוברים מאחד לשני? אז על מה הם סומכים? שהבן אדם מתבייש. ליד כולם, באוטובוס. סלח לי, יש לך סיגריה?
אז לא נעים. אז הוא אומר, מהבושה הוא אומר, כן. והלב שלו מקלל אותו אלף כללות. זה קיבל סיגריה שהורגת לו את הגוף, והוא כבר קילל אותו שיהרוג לו גם את הנשמה, כן? בית המקדש נחרב על זה שבישו יהודי. קמצא ובר קמצא. בישו עוד קמצא. והוא הלך להלשין לרומאים, ועל זה נחרב בית המקדש. אם אחד הרבנים היה קם ומוחה, אדוני, אל תבייש אותו, אתה לא יכול לסלק אותו פה מהסעודה. אנחנו הרבנים יושבים פה, לכבודנו תשתוק. הוא מציע לשלם על הסעודה שלו, אין לך טענה. הוא יושב בצד, הוא אפילו הציע לשלם את כל הסעודה של כל האורחים. מה אתה מבייש אותו? זה שאתה שונא אותו, תקח את זה אחר כך, מה ליד כולם? הרבנים שתקו. שילמנו על זה בחורבן בית המקדש ומיליוני הרוגים. נערות של דם, הרוגי ביתר, מה לא? על זה ששפכו את דמו ברבים והוא הלך ונקם. הוא גם היה רשע. הלך להלשין לגויים, לא אכפת לו מצילו שיחרב כל העולם. אני מכיר אחד כזה. של הכבוד שלא מוכן של לרצוח את כולם. מה נעשה? נפלנו בכזה שטן, אין מה לעשות. לעולם יהיה אדם מן הנעלבים ולא מן העולבים. יש שתי מחלקות, אלה שמעליבים ואלה שמקבלים את העלבונות. תדאג להיות בצד שמקבל את העלבונות, אם אתה חכם. תיזהר לא להיות בצד שמעליבים. כתוב, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. מה פירוש הפסוק הזה? כתוב, אלה ששומעים חרפתם ואינם משיבים, עליהם נאמר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. מה שייך עכשיו השמש? הפנים שלו יבהיקו בעולם הבא, כמו שהשם זורחת, הוא אוהב של השם, השם אוהב אותו בגלל שהוא שותק, שמבזים אותו ומביישים אותו. אז הפנים שלו יבהיקו כמו השמש בעולם הבא. יש לזה עוד רמז פה, כמו שפנים של אדם משתנות שמביישים אותו, וכמו שהשמש משנה את פני העולם כשהיא זורחת, מידה כנגד מידה. ככה בזכות זה בעולם הבא, הפנים שלך ישתנו כמו שהשמש זורחת ומאירה את כל העולם, ככה זה, כן. הקדוש ברוך הוא יבהיקם, שנאמר בישעיה סמך, פסוק א', וכבוד אדוני עלייך זרח, הכבוד של השם עליך. אתה מבהיק, לא כמו פרוג'קטור, כמו השמש. מישהו ביישן הוא סימן שהוא מזרע אברהם, יצחק ויעקב. עכשיו המציאו איזה DNA, שמעתי, שקיבל אישור ממכון פועה, פלא פלאים. אפשר לבדוק את היהדות שלך, לראשונה בהיסטוריה. דרך האימא, עד עכשיו היו רק בודקים בגנים ורואים יש לך בך אדם יהודי, אחד מהסבות שלך היה יהודי, בודקים לך ב-DNA, אבל זה לא אומר שזה מהאימא, זה יכול להיות מהאבא, אתה עדיין גוי, זה לא משנה שום דבר, מבחינה הלכתית אתה גוי. עכשיו הבנתי, צריך לבדוק את זה, אני לא מכיר את הפרטים עדיין, הבנתי כבר משני אנשים שונים שהפעם זה הולך לפי האימא. כנראה מצאו איזה גן שזה רק בנשים ואצל היהודים. ואם יגלו את זה עכשיו בך, ונגיד באמא שלך, ונגיד גם בסבתא שלך, אז כבר אתה רואה שיש לך את זה, כולכם שייכים למשפחה הזאת של היהודים. אז אתה יודע שאתה יהודי. אני לא יודע. זה מבחינתי אם זה נכון, לא רוצה ישר לקפוץ ולסמוח סתם, אבל אם זה נכון, זה הדבר הכי מהפכני שהיה 2000 שנה בעולם. כל אחד יוכל לבדוק את עצמו אם הוא יהודי או לא. מי המציא את זה? לא יודע, מי שהמציא את זה. אתם יודעים מה המצחיק יהיה פה? אני אגיד לכם מה המצחיק. הרבה גרים גירו אותם מספק. אלפים. הם לא יכולים להוכיח את היהדות שלהם. גרמנים, רוסים, הודים. הם באו ממדינות שאין שם מעקב. הם אומרים, סבתא שלי הייתה יהודיה, הדליקה נרות. לך עכשיו תוכיח. אין תעודות. גררים אותה מהספק או אותו. עכשיו הם יעשו את הבדיקה הזאת, יבואו לבית דין, רוצים החזר כספי. סתם גיירתם אותנו, היינו יהודים, הנה, בדם. או הפוך, יהיו לך כל מיני גויים מפורסמים, פתאום יבואו, יגידו, אני יהודי ולא ידעתי. סוף סוף נוכל לראות את אלה שאנחנו צועקים עליהם, ערב רב, ערב רב, כל המזויפים האלה שיש. פתאום התברר שהרבה מהם בכלל מגזע הנאצים, מהמלאק. הבנתם? אבל לפחות אם אתה חרדי והתגלה לך שאתה לא יהודי. בהנחה ואפשר כזה דבר.
לפחות עכשיו היא תהיה לך הבחירה מה לעשות. יכול להיות שתגיד, ברוך שפטרנו מעונשו של זה, אני יורד לשבע מצוות בני נוח. למה הוא מכיר את עצמו, הוא יודע שגם ככה הוא עושה עבירות כל הזמן, עדיף להיות גוי. ויש כאלה מיד ירוצו להתגייר. מה, כל השנים האלה שמרתי סתם? מהר הוא רץ להתגייר. לפחות ידע. כל החיים יחיה בחושבין שהוא יהודי, ובסופו של דבר יהיה גוי. כל מה שדיברנו על בושה, הכל טוב ויפה, עד שמגיעים לדבר הבא. מי יודע? יש דבר שאסור להיות בו ביישן. אלא חייבים להיות עקשן ואספנים וקשוח ודוגרי, מה שנקרא בארץ. צריך אדם להתבייש מכל אדם ולשים על פניו את מסווה הבושה. שימו לב. כמו שאול. שאול היה נחבא אל הכלים. מכאן בא הביטוי, נחבא אל הכלים. והאל בחרו למלכותו, שנאמר, הראיתם אשר בחר בו השם? השם בחר בו בגלל שהוא היה ביישן, נחבא אל הכלים. שומעים? אבל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. שמגיע לרשעים, הכופרים, האפיקורסים, שונאי הדת, הליצנים, אלה שמבזים את התורה, מבזים את הרבנים, עושים צחוק, אסור להתבייש. צריך להשיב להם מלחמת חורמה עד קצות הנשימה. לא לוותר להם. להילחם בהם עד שמשמידים אותם לגמרי. בשום פנים ואופן לא להתבייש מהם, ולא לפחד לענות להם, אלא להילחם בהם עד שתוכיח את השקר שלהם לכל העולם. מובן מה אני אומר או לא? בזה אין עזות פנים. צריך להחלים אותם ולבייש אותם ולפרסם את הרשעות שלהם בכל העולם. כי אם לא תעשה ככה, תיענש. יש הרבה פוליטיקלי קורקט. עזוב אותך, אל תהיה קיצוני. בסדר, אנחנו יודעים שהוא רשע. לא צריכים לצעוק, לא נכון. אם אתה שותה, גם אתה נהיה רשע. אתה מכשיל אנשים. יש סוחר סמים בשכונה. חייבים להתקשר למשטרה או לא? ילדים מתים. סוף, זה יהודי, מה, נסבך אותו עם המשטרה? טיפש. 300 ילדים ימותו השנה בגללו. מה אכפת לך ממנו שהוא יהודי? יש רבנים מזויפים, שקרנים, גונבים מיליונים מאנשים, תחשוף אותם. יש כאלה כל מיני, כמו הנבל הזה שהזמין את הכומר הנוצרי לדבר אצלו בבית הכנסת, קורא לעצמו רב. מיד צריכים לזרוק אותו לפח זבל אחד כזה, קורא לעצמו רב. או אחד נבל אחר מטורונטו בכנסת הבית, הזמין אימא מוסלמי, עם כל המוסלמים לתמת בית הכנסת שם, ולדבר על הדת השקרית שלהם והקוראן. בתוך בית הכנסת שקורא לעצמו אורתודוקסי. ואיך יכול אחד כזה להמשיך לקרוא לעצמו רב? או כמו הנבל הזה דווק, שעכשיו מדבר בשבחם של ההומואים. זה מביא כבוד לעולם. זה התפתחות חיובית בעולם, טיפש, סוטה. 100 איש כתבו לי הוא בעצמו כזה, זה לא יכול להיות שהוא לא כזה. אדם נורמלי לא יגן על תועבה כזאת שהשם כל כך מתאהב. מילא אתה חולה, מילא אתה רשע, מילא יש לך תאוות. אני לא בא לשפוט אותך, כל אדם והתאוות שלו. אבל להכשיר את זה בתור אידיאולוגיה ולהגיד שזה ברכה, וככה השם רוצה, יש פושע יותר גדול מזה? אתם ראיתם אי פעם בהיסטוריה רב אורתודוקסי שמשבח משקף זכר? עונש מוות וקראת יש על זה בתורה, השם קורא לזה תועבה. עונש סקילה, זה עונש הכי גרוע שיש. כן. שומעים? אני נראה לי שסוף סוף אנשים הבינו מי הוא. אני כבר מכיר את מעל עליו שנים, אני כבר לפני שנים הזהרתי ממנו. הוא חבר לכל הרשעים, לכל הליצנים, היה שוחט אותי בפייסבוק, כל שני וחמישי ממציא עליי משהו, נותן להם היתרים, לחשוף עליי כל מיני שקרים ודברים, ולהמציא, הוא היה הרב שלהם, של הקבוצה הזאת בפייסבוק, עד שהשם מחק אותם. שאלתם את עצמכם לאן הם נעלמו? לספר לכם לאן הם. אני בעצמי התפלתי. לפני שבועיים אני נוסע לאורתופד, רופא אורתופד, לעשות צילומים בברך, אבל לי הברך.
צילומים לא ראו כלום, שלחו אותי ל-MRI, אני יושב שם בקבלה, פתאום אני מקבל טלפון. איזה אמריקאי אשכנזי אחד, בחור טוב, הוא עבד בשביל אבא של אשתו, שהיה פוליטיקאי מאוד מפורסם פה באמריקה, בלי להגיד שמות. בגלל שהפוליטיקאי הזה נתפס על משהו, גם אותו הכניסו לכלא. הוא עבד בשבילו. והוא בן אדם מאוד ישר ובענה וביישן, הוא לא מסוגל אפילו לעשות את מה שיהיה, אבל סתם הושיבו אותו בכלא כמה חודשים. אולי בגלל שהוא לא ילשין עליו, לא משנה, טוב. הוא אומר לי, עכשיו הוא יצא מהכלא, הוא אומר לי, יש לי בשבילך סיפור לא תאמין. אומר, הייתי בכלא, ביקשתי ממך באימייל, הוא שלח לי מהאימייל כלא, מהכלא אימייל, לשלוח דיסקים לכלא, יש המון יהודים שם, צערנו הרב. צווארון לבן. שלחתי חבילה דיסקים לרב של הכלא, והוא מכניס את זה לספרייה שם. איך שהדיסקים שלך הגיעו, פתאום אני רואה אחד רותח מזעם, מתחיל ללכלך עליך. אמרתי לו, למה אתה ככה מדבר? התחלנו לדבר, פתאום מתברר שזה הנבל הזה שהפעיל את הדף נגדך. הוא קיבל ים של שנים בכלא. ים של שנים, הוא לא ידע כמה שנים, הוא שם אולי מאסר עולם. הוא קיבל כלא, הוא יצא מהכלא זקן. הוא אומר לי, עכשיו הוא רואה, הקדוש ברוך הוא קבר אותו, הכניס אותו לבית הסוהר, והוא עדיין מדבר נגדך. בתוך בית הסוהר, הוא אומר לי. אומר לי, אני לא יכלתי לשתוק. יכלתי להתווכח איתו ימים שלמים, מתווכחים, עד שהוא פתאום הבין שעכשיו הוא משלם על מעשיו. מבזה את התורה, עושה צחוק מהחזל, לא רק אני, עוד רבנים, אני בעיקר הם בי הם מתבייתו כמובן. מי שהכי הרבה מפחית את השטן, עליו מתבייתים, זה החוק. תדעו לכם, ביום שמפסיקים ללכלך עליך, סימן שאתה כבר צריך לפרוש. כל עוד השמאלנים ושונאי הדת מלכלכים עליך באינטרנט ובפייסבוק, סימן שאתה מפחית את השטן. ביום שעזבו אותך, הכל הולך על מי מנוחות, השטן כבר לא מתרגש ממך יותר. כנראה הפסקת לזכות אנשים ולהחזיר אותם בתשובה. אין שום הסבר אחר. כל עוד אתה מפחית את השטן, הוא יילחם בכלל. הנה, למשל, בוא, הביא לנו מסעית, ראיתם? רואה שהדברים מתחילים להשפיע, שלח מסעית. איזה מסעית של זבל. שומעים? זה גם לא הזמן שלו, אחד בלילה. אחד בלילה, מסעית זבל הגיע. הבנתם איזה כוח יש לשטן? הוא הקים את הפועלים בעירייה באמצע הלילה שיבואו להפריע. אבל מה הנקודה? בואו נהיה רציניים רגע. פתאום הוא התחיל לפקוט לו. פתאום הוא עכשיו הבין, חטאתי, אביתי, פשעתי. עכשיו כבר מאוחר, מעוות לא יוכל לתקון. בעוד 20 שנה שהוא יצא מהבית סוהר, נראה מה יהיה איתו. אבל אלה המטומטמים שמתקתקים באינטרנט, תאר לך שהם יגיעו לעולם הבא והתברר להם שבגלל זה הם קיבלו סרטן. בגלל זה הם מתו. בגלל זה הם איבדו ילדים. בגלל זה הם ישבו במאסר. בגלל זה הם התגרשו. בגלל זה הם לא התחתנו. כל מיני דברים שקורה לבני אדם. שמראים לך רק על זה שלכלכת על רבנים באינטרנט, בוא תראה מה קיבלת. הוא ירוק את עצמו. איזה מטומטם אני, מה הרווחתי? כסף קיבלתי מזה. כבוד קיבלתי מזה. מכמה פלגמטים כן אולי. מה הרווחתי מזה? טיפשות. ואיזה עונש. וזה אפילו לא העונש שמחכה להם בעולם הבא. מילא זה היה לו מזל. קיבל את העונש בעולם הזה. האחרים, אתם מה מחכה להם? סיימנו בעזרת השם את מידת הבושה. יום שני הבא בעזרת השם, נדבר על עזות פנים. זה קצר מאוד, זה שני דפים סך הכל. 10 דקות. ומיד נעבור לשער האהבה. כל סוגי האהבה. שומעים? כן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.